קשה חזר רבנו הקדוש לדי נחמן מברסלב מארץ ישראל נכנס אצל בעלת עמיה הוא הבטיח לרבי אברהם קל לזכר שדבר ראשון שיעשה כשיחזור לגולה זה לדבר איתו בעניין האפרט הכספים לארץ ישראל וכך עשר בעלת עמיה דרש בפני רבנו כמה שעות ובסוף הדרשה אמר שיש לך מעלות גדול על השם יתברך אחרי הפגישה אמר רבנו הקדוש לחסידיו שבדבר האחרון בלבד הוא קיומם לאמת סבא ישראל הסביר שיש לך מנות גדול על השם יתברך שיש דבר כזה שדורש לפני רבנו וסבא סיכן אבל אנחנו צריכים להודיע שחבד שקרן ואם יהיה קשה שיהיה מי שקשה שחבד שקשה יהיה קשה כולם צריכים לקבל מרבנו גם אדמורים גדולים ואם הם מתנגדים על רבנו אז הם שקר הפך צדיק זה רשע הפך אמן זה שקר כמה טוב סוף עדת שקר חבד שקר חבד שקר גם אמר אמר עליו מחבד שקר יצא כמו על אף אשר הוא שקר